How are your Hebrew listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? אישה מודדת שמלה ומדברת עם המוכר בחנות. איזו שמלה היא הולכת לקנות? מחמיאה לך, והמידה מתאימה בדיוק. כן, המידה בסדר, אבל אני בדרך כלל לובשת צבע אחיד. אני לא רגילה לדוגמה כזו. ובכן, אני חושב שאת נראית מעולה. כן? עדיין. יידרש ממני אומץ באמת ללבוש את זה. אז מה לגבי זו? הדוגמה הרבה יותר מאופקת, אז זה לא ירגיש כל כך צעקני. אתה צודק. אני אמדוד אותה. בבקשה. מה דעתך, גבירתי? זו מתאימה לי הרבה יותר מהקודמת. יש לכם את העיצוב הזה עם שרבולים ארוכים? כן, יש לנו. תודה. אני אקח אותה. איזו שמלה היא הולכת לקנות? אישה מודדת שמלה ומדברת עם המוכר בחנות. איזו שמלה היא הולכת לקנות? מחמיאה לך, והמידה מתאימה בדיוק. כן, המידה בסדר, אבל אני בדרך כלל לובשת צבע אחיד. אני לא רגילה לדוגמה כזו. ובכן, אני חושב שאת נראית מעולה. כן? עדיין. יידרש ממני אומץ באמת ללבוש את זה. אז מה לגבי זו? הדוגמה הרבה יותר מאופקת, אז זה לא ירגיש כל כך צעקני. אתה צודק. אני אמדוד אותה. בבקשה. מה דעתך, גבירתי? זו מתאימה לי הרבה יותר מהקודמת. יש לכם את העיצוב הזה עם שרבולים ארוכים? כן, יש לנו. תודה. אני אקח אותה. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.